גם אתם הייתם רוצים שילדיכם לא יבזבזו כסף? האם גם אתם הייתם רוצים להעניק להם כלים שיעזרו להם במשך כל חייהם? בשביל זה אנחנו כאן. הגיע הזמן שתכירו את מנטור מאני. חברה שכל מטרתה לדאוג שלילדיכם יהיו כלים שיעזרו להם גם כיום וגם בעתיד. אנו משתמשים בשלל הרצאות ובאפליקציה מיוחדת. בעזרת כלים אלו אנחנו מעבירים לדור העתיד את הידע לחייו הבוגרים. הגיע הזמן לקחת את עתיד הילדים שלנו בידיים. מנטור מאני, כסף קטן, ילד גדול.